כל מה שרצינו זה להפוך למשפחה נורמלית. אבל לא לקחנו בחשבון את המתחרים. אני גיא פרנסיס. ואת המשטרה. מה אתה אומר? רוצחה או לא רוצחה? והמוסד. את מבינה מה הברחת? והמאפיה הרוסית. ביי ביי. כן. ואת משמרות המהפכה האלה של האיראנים. אני אולי נראית לך נורמלית, אבל גם אני פסיכופתית. איך אמר עכשיו לא תעשה טוב לעסקים? אני לא הרגתי אותו. מאיפה האקדח הזה? מסבתא? הייתי לוקחת תת מקלע ומרססת אותו! טו, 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 מלכות, עונה חדשה, מ-5, 8:15 בהוט 3, הוט, הבית של היצירה הישראלית.